אנחנו היום בעזרת השם במסגרת הפרויקט השבועי שלנו, של השדרוג, האתגר השבועי, ניקח לעצמנו הדרכה נפלאה שהתורה מלמדת אותנו לפחות פעם ביום לבצע איזושהי פעולה של חסד. מה פירוש המילה חסד? מה זה גמילות חסד, שאדם גומל חסד עם חברו? המילה חסד מורכבת מהמילים חס דלת. דלת זהו הדל. כידוע, יש סוד האותיות, באתר הידברות ישנה סדרה של הרצאות על סוד האותיות. האות ג' מייצגת את הגומל, את הנותן. יש לו ראש, גב, שתי רגליים, והוא צועד קדימה. להיכן הוא פוסע האדון ג' הגביר הזה, לאיפה הוא הולך? לדלת, אל הדל שעומד רעוע על רגל אחת, פניו מופנים מבושה לכיוון ההפוך, הוא לא מסתכל לכיוון הגימל, הוא מסתכל לצד השני, רק מטה את אוזנו, את הבליטה הקטנה הזו, כדי לראות האם באמת הוא יבוא לעזור לי, על אף שאני מתבייש ממנו. הדלת מסמלת דלות, אמנם מצד שני היא גם מסמלת דליה, כמו הרמה, או ממך השם כי דיליטני, לכן העוד דלת נראית כמנוף. או למטה או למעלה, יש לזה גם השלכה על שם האדם. על כל פנים, חסד חס דלת, אדם שחס על הדל, מרחם עליו ובא לעזור לו. חסד לא חייב להיות דווקא בממון, לעתים מדובר בחיוך, יש אדם שמאוד זקוק לחיוך. כבר אמר פעם אדם חכם שהחיוך לא מחסר כלום, הוא לא שווה פרוטה אפילו למי שנותן אותו, אתה לא מוציא פרוטה. אבל הוא יכול להיות שווה מיליונים למי שמקבל אותו. בפרט חיוך שחושף את השיניים, שזה חיוך שמשדר, אני שמח לראות אותך, לא חיוך מאולץ. יש בזה חסד גדול כשאתה עושה עם הזולת, מחייך אליו. יש חסד שאתה בא לעזור לאדם שזקוק לעזרה פיזית, לשאת מסע שקשה לו להרים. לעתים הוא זקוק לתמיכה נפשית. הוא צריך שישמעו אותו. יש אנשים שזקוקים רק לזה, רק תאזין, רק תשמע, אתה לא צריך לתת שום מצע, רק תן לו להשתפך. אל תהיה חסר סבלנות, תקשיב. תן לאדם לפרוק את עצמו. אגב, מאוד נפוץ בזוגיות, שאישה לאחר יום קשה רוצה להשתפך בפני בעלה. והבעיה הגברית, שמכיוון שהוא מרגיש סוג של אחריות על הבית, כשהיא מספרת לו את הקשיים שלה, הוא בטוח שהיא מתקיפה אותו. שהיא אומרת לו, זה בגללך, אתה לא בסדר. היא בכלל לא מתכוונת לזה. אישה בנויה אחרת, יש לה צורך לשתף בכאבים, בחוויות, בקשיים שעברו עליה היום. אל תרגיש מותקף. תגלה הבנה, תאמר לה צודקת, אני מבין אותך, באמת עבר עלייך יום קשה. אתה תראה שהיא נרגעת, היא משתחררת, זה גם סוג של חסד, לשבת ולהאזין לקשיים של הזולת. יש חסד לפעמים בצדקה. אדם שזקוק להלוואה, אדם שזקוק למתן מסוים, לתת, גם לדעת איך לתת באופן שהוא לא יתבייש, גם זה סוג של חסד. יש אדם שיש לו ממון, אומר ברוך השם, יש לי כסף, אבל באותה שעה שהוא שבע, הוא לא זוכר שיש אנשים שהם רעבים לפת לחם. צריך לחשוב עליהם, או ליזום להגיע עליהם, או לארגונים שעוסקים בעזרה לאותן משפחות נזקקות, למנות אותם כשליחים, אפילו להקים ארגון חסד, אדם שיש לו הרבה ממון, תיקח אדם, תשלם לו משכורת, תאמר לו, זה התקציב כל חודש, תחלק למשפחות נזקקות, תדווח לי רק מה אתה עושה. אמנם, כשמדובר במתן צדקה, יש בזה דרגות. אדם שיכול לסדר עבודה לחברו, שהוא מובטל הרבה שנים, זה עדיף מאשר לתת לו כספי צדקה. תקבל אותו אליך למפעל שיעבוד אצלך, אפילו שאתה לא צריך עובד, אבל תכניס אותו אליך. אם אתה יכול, אם אתה מסוגל, זה סוג של חסד, אפילו יותר גדול מלתת לו צדקה. כי אז הוא מקבל בהרגשה אחרת. זה גם מסתתר במילים גמילות חסד. לגמול מצד אחד פירושו לתת, מצד שני, ילד נגמל מטיטולים. ילד נגמל מהנקה. מה זה נגמל? נחתך, נגמר. הוא מפסיק עם זה. גמילות חסד מושלמת זה כשאתה גומל את האדם מהצורך בחסד, על ידי שאתה גומל איתו חסד עכשיו. למשל, אתה מסדר לו עבודה. כשאתה מביא אותו למצב שבו הוא כבר עומד על הרגליים, הוא יציב בזכות עצמו, זוהי בעצם השלמות של חסד. נסכם את הדברים, אם כל אחד מאיתנו יקבל על עצמו בשבוע הקרוב בעזרת השם, אחת ליום לבצע פעולה של חסד, לרשום לעצמנו ביומן, לא הולך לישון לפני שאני מבצע איזושהי פעולה של חסד, זה יכול להיות עם אשתי, יכול להיות עם השכן, אישה עם בעלה או עם השכנה שלה,
וכן על זה הדרך, יכול להיות גם במקום העבודה, לפעמים אפילו לילדים. יש ילד שזקוק, זקוק יותר ליחס, יותר לתשומת לב, גם זה סוג של חסד. בהצלחה לכולנו.